زايا افتر دوش مليمتر شي بيجي قال لك اغلي بابا بابا اسموت ليرو بابا غوزيني بالخو غوزيني تعال يا اخي زي تيسا بابا غوزيني بابا انت لقيت خطوب لا يطلع خطوب ها طب اورن بابا تصير انا بشمع اورن تكشيف לא סתם התכנסנו פה הערב. בוא נגיד לו דוגרי, אנחנו לא מוכנים שתסוף את זה לפרוט. לא מוכנים. שאתם עומדים להפתיע אותי הפעם. אנחנו לא מוכנים לזה לפרוט, אורן. תשמע, אתה יודע איזה קטע? חייב לתת לנו סיבוב על הטיסן הזה. ככה, אתה מוכן רגע לקום אחד עונים ולשבת? עכשיו תקום. תקום שנגיד לך, לקום איזה שם. חשבתי שרק אשתי רודה בי. בוא ליד. בוא ליד. חשבתי שרק אשתי רודה בי. צלם אותו על הטיסן. קודם כל, בנוכחות של כל החבר'ה פה, אני חושב שאנחנו רוצים... סתם, אני פשוט מיובש, אז אני שותה. אל תדאג, זה לא מיועד לך. כן, אני עוד רואה את הנופה, אני עוד רואה את הנופה. הוא לא כזה איש טוב. ראיתי אותו כזה מעשה. מה אתה אומר על הטיסן הזה? ליאור. קניתי. קטן עליו. שתי התשות זה... אז בוא נעשה ככה, ליאור. אה. בוא נראה מה הוא יכול לקנות באמת. לא, עם הציוץ שלו יכול להחליף אחד על אחד. תשמע, המצב הוא כזה. אתה מאוד עוזר לנו עם מה שאנחנו עושים. ואני חושב שכולם מאוד עוזרים לדבר. רגש. יו, מעלב. אני מתחיל להיות מודע. אחרי זה בצד אנחנו נקבל. בלק ממבו שטוק. בקיצור, אני חושב ש... אני חושב שכולם יסכימו איתי שמגיע לך איזושהי הוקרת תודה ככה קטנה. אז הרגענו לך משהו קטן, אני מקווה שזה ימצא חן בעיניך. ואם לא, יש קונים. סתם במקרה, אבל... ואם לא, יש קונים. יש קונים באותו רגע. יש קונים. פשוט, אז... אז קדימה לי, תביא לי את זה משם. אני יכול לקבל פתק לאישה שהייתי כאן? הנה, הנה, הנה. משהו קטן, זה הקרה. חבר'ה. חיים. אחי, אני אגלה לך מה זה, זה אולימפוס. אולימפוס ב-200 שקל. חבר'ה, משקל של עדשות אני יודע לבחון. רגע, זה לא, זה הפתעת של קונטוסון, ואתה עושה... בואו, אינה, אני עושה את זה לאט. הוא באמת... כמו בבו שלה, יום חופשה. מי צריך לחזור לירושלים? לא, אתה נשאר, מה זה? חזור לו, קצת טיפה. טוב. עכשיו כאילו זה הפעם הראשונה שלך לפני 30 שנה. מישהו ישכן. עם הקלקר. עם הקלקר וה... אין לי, אוקיי. לאט, לאט. רגע, שנייה. בוא נראה מה קרה פה. רגע, הגענו את זה. הקלקר זה יותר מעניין. אפטר דוש מני מני קיסקיס, כן? מה קיבלת פה? אני לא מאמין, חבר'ה. מה זה? ושתדע שגם אני התחלתי ככה, זה בסדר. מה זה אומר ידידנו היקר? שיש לך פה משהו שאתם החלטתם? שאתה הולך איזה... שאתה בבורט. איזה תמונה יפה. אלכס, תכף. יפה. הסרטים זרים בבורט. זה נמצא באחר. מה, לא נמצא פה מצלמות. רגע, אני רוצה להרוס 180 שקל לשם. לא, אם לא יודעים לקנות פה מצלמות, אבל יודעים לבחור פה טיסנים. זה בטוח. איזה יפה. זה על הקרדוש מני מני סלמה. תשמעו, האמת... נו. שעובדה, אתם הפלתם אותי לקרשים. חשבת שזה זה, אה? אמרנו ליד הגדול. חשבת שזה זה. אתם יודעים כמה כיף לי להיות איתכם. ועכשיו זה... וואי, וואי, וואי. טוב, אז אני אקח את זה עכשיו. לא לגעת בסחורה. פשוט צילם אותי. הבכתי. כן, גילה, גילה. הכל. תשמעו, מכיוון שהבן שלי מטיף מזלטים, אז אני מתאר לעצמי שהוא יוכל לעזור לי גם קצת, זה אחרי שאתם תעזרו לי. אושה, כמה עולה היום שאתי סתם? אושה, אושה, 180 שקל לשם! אבגר, נשמה, מחר בערב אתם כבר נכנסו לבד. היום, מה אני מוכן? לא, היום. לא מקבלים עד שהוא לא מחזיק סטיקים. עכשיו, זה יכול לדעות עוד שתי דקות, הכל מוכן. ליאור, שמעת? ליאור, עכשיו פיצים לחלוטין. יאללה, טסט. עכשיו. מי יצלם? כל הכבוד. יאללה. מה זה מי יצלם? אני מטיס ומצלם. הופה!
אבגה מגיע לך, באמת. אני אנשים עברו פה וכאלה. יאללה, מברוק, בשעה טובה, בשעה טובה ובהצלחה ובמזל. כן. זה חרוש שנתקע פה בלי דלק בדרך לדימון. זה כמו שאבא שלי אומר, בלעיפי. מן איפה לאיפה? ולפעמים אפשר להגיד הרבה הרבה תודה, אבל גם צריך לתת משהו שממש הרגישו. לא רק בדיבורים. באמת. זה אנטנה, זה אנטנה. אמר זה שמחביא את השלט של הטיסן שלו באוטו. יאללה, גם אתה רוצה סרטים, תעלה, קדימה. יאללה, ביצים.